מסכת כריתות דף ו, ואנחנו מתחילים עם המסייעתא דשמיא בדף ה עמוד ב', 14 שורות מלמטה, תנו רבנן מושכים את המלכים כמין נזר, אשר נלמד לעניות נשמת אברהם בן סימול ואברהם ניסים בן אסתר, רוח השם תניחם בגן עדן. עד עכשיו למדנו איך מושכים את ה... זאת אומרת, את המלכים שמושכים, את הכהנים שמושכים, כהנים גדולים, אז אנחנו... ולגבי את המשכ... את ה... את ה... כהן גדול בן כהן גדול אפילו מושכים, אבל מלך, מלך בן מלך לא מושכים, אלא אם כן יש כאן מחלוקת, או מלכי ישראל שיש בעיה, אז מושכים את זה, אבל בשמן הפרסמון, ואנחנו יודעים שגם כן את בני יאשיהו, גם כן משכו אותם בשמן הפרסמון. אומרת הגמרא, תנו רבנן מושכים את המלכים כמין נזר. הכוונה שאתה בא למשוך את המלכים, אתה מושך אותם כמין נזר, כמו כתר על הראש, שמים משיכה מסביב לראש להם, ואת הכהנים כמין כי. כמין כי. אומרת הגמרא, אמר רבנן שכמין כי יווני. כי יווני, אז יש כמה רשים, או כמין כי יווני, כמו עוד חטא כזאת, שעושים את זה מכאן לכאן, או רשי במקום אחר אומר כמו איקס כזה, כמו שאתה עושה ימינה ושמאלה. אומרת הגמרא, תן אחד, בתחילה מציג שמן על ראשו, ואחר כך נותן לו שמן, בין ריסי עיניו. יש תן אחד שאומר שקודם כל יוצק שמן על ראשו, ואחר כך מושך את זה בין ריסי עיניו. ותן אחי, תאו תן אחד, בתחילה נותן לו שמן בין ריסי עיניו, ואחר כך מציג לו שמן על ראשו, קודם כל מושך, ואחר כך הוא יוצק שמן על ראשו. אומרת הגמרא, תנא, איזה מחלוקת תנאים, איקא למאן דאמר משיכה עדיפה, ואיקא למאן דאמר יציקה עדיפה. יש מחלוקת, האם מה עדיף קודם כל להתחיל ביציקה, ליצוק או למשוך, ואחר כך ליצוק את השאריות. אומרת הגמרא, מה איתה מדאמר דאמר מציקה עדיפה? מה טעם שמאן דאמר שאומר יציקה עדיפה, שנאמר, ויצוק משמן המשחה על ראש אהרון, וימשך אותו לקדש אותו, כך אומר רבך, מוסיף את הגרסה. אז אם כן אתה רוצה, קודם כל יצק, וכר משך, ומאן דאמר משיכה, עדיפה, כסבך שנתקנת רבה אצל כלי שרת. מי שאומר שעדיף משיכה, מכיוון שלגבי כלי שרת רגיל הוא רק משיכה ולא יציקה. שאלת הגמרא, אלי בדמאן דאמר שאומר שמשיכה עדיפה, והכתיב ויצוק ולבסוף וימשך. משמע שיציקה צריכה להיות קודם כל. אומרת הגמרא אחי כמה, מה טעם ויצק משום וימשך אותו לקדשו. הכוונה, למה הוא משך אותו? למה הוא יצק? בגלל שהוא כבר משך כבר מלפני כן. וזה הכוונה, זה אומר ויצק אחרי המשיכה, לא ויצק קודם במשיכה. אומרת הגמרא, תנו רבנן, כשמן הטוב על הראש יורד אל הזקן. זה הגרסה כאן, זיין, כן, על הראש יורד אל הזקן. זקן אהרון שיורד על פי מידותיו. אומרת הגמרא, כמין שתי טיפות מרגליות היו תלויות לאהרון בזקנו. הכוונה היא, משמן המשיכה היו שתי טיפות מרגליות, כמו שתי טיפות של שמן המשיכה, שהיו נמצאים על הזקן שלו. אמר רב כהנא, תנא, כשהוא מספר עולות ויושבות בעיקרי זקנו, הכוונה, רש"י אומר שתי פשטים, או שהוא מספר, הכוונה שהוא מדבר, זה היה עולה למעלה, או שהוא היה גוזר את הזקן, אז זה גם כן היה עולה למעלה, ויושבות בעיקרי זקנו. ועל דבר זה היה משה רבנו דואג, שמחס ושלום מעלתי בשמן המשחה, שהשארתי את זה על הזקן שלו, שהרי הוא נהנה מזה. יצא בת קול ואמרה, כתל חרמון שיורד על הרי ציון. באה התורה ואומרת, אנחנו אומרים, יורד על הזקן, מיד אחרי זה כתל חרמון, מה תלן במעילה? אף שמן שיורד על זקן, אהרון במעילה, כמו שגבי תלן מעילה בתל, כי זה שייך לכל אחד ואחד, אותו דבר גם כן השמש שיורד על זקן אהרון, אין בו מעילה. ועדיין אהרון היה דואג, שמה משה לא מעל, אבל אני מעלתי, מכיוון שזה בעצם השמן המשחה שנמצא על הזקן שלו, זה מקרין ריח על הבגדים שלו. אומרת הגמרא, יצא בת קול ואמרה, הנה מה טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד. מה משה לא מעל, אף אתה לא מעלת. אתם כמו אחים, שבת אחים גם יחד, שניכם ביחד. כמו שהוא לא מעל, גם אתה לא מעלת. אומרת הגמרא, תנו רבנן, מושכים את המלכים אלה על המעיין. כדי שתימשך מלכותן. הכוונה במקרה כזה, אנחנו עושים את זה בתור סימן, שימשך מלכותם, שנאמר, ויאמר המלך אל בניהו, שהמלך אמר לבניהו, הנה זה היוד זיין, ויאמר המלך להם, קחו עמכם את עבדי אדוניכם, ויקבתם את שלמה, זה מלכים א' פרק א', נכון, אשר לי, והורתם אותו על גיחון, ומשך אותו שם צדוק הכהן נתן הנביא למלך הישראל, ותקעתם בשופר, ואמרתם יחי המלך שלמה, אז אם כן אתה רואה דווקא לגבי הגיחון. והורדתם אותו לגיחון, הוא משך אותו שם. אז אם כן אתה רואה, זה בשביל סימן טוב. אומרת הגמרא, אמר רב עמי, היי מנדבי לידה. אם משחשת, הבן אדם שרוצה לדעת. אם משחשת, הכוונה היא שהוא יחיה השנה הזאת, תהיה לה שנה טובה. אם לא, מייתי שרגה בעלין 10 ימים, דבן רש שתה ליום עד הכיפורים. ייקח נר, הכוונה נר, הכוונה שמן ופליטילה. באותם 10 ימים, 10 ימי תשובה, שבין ראשם ליום הכיפורים, וניטלי בביתה, וידליק את זה בבית שלו, בבית, דלא נשיב זיקה, שיש שם הרוח. אם משיך נהורה, כוונה אם דולק כל השמן, נדע, מסיק שאתה, ידע שיגמור את השנה. מנדבי נעביד איסקה,
או בן אדם שרוצה לעשות ביזנס, עסק, ובאי דנדה אם יצליח איסקי לו, או שהוא רוצה לדעת אם יצליח העסק או לא, ניר בתרנגולה, שיגדל תרנגולת, והכוונה, תרנגולת הזאת, וישים את זה, ייתן לזה את השם של העסק, פלאפל מירו. איש שמין ושפר, אם תראה אותו שהוא מתפתח ומשמין, נדע למצלח תדע שלך, הסימן הוא שיצליח העסק. אבל אם לא, אז בר מינן שלא. אבל אנחנו עושים הכל חיובי. איימן דבאי ניפוק באורך. בן אדם שרוצה לצאת בדרך, וי דנדע ידע לביתה. הוא רוצה לדעת אם יחזור הביתה. אומרת הגמרא, נעול ניקום בביתה, שהכוונה יעלה בבית שלו, דבהתה. הכוונה בית שאפל, איך זה בבוע דבבוע, אם הוא רואה צל של הצל, מה שנקרא בבוע דבבוע, נדע דעתי לביתה, שידע שהוא חוזר בחזרה הביתה. אומרת הגמרא, ולאם מילתי, זה לא, אל תעשה דבר כזה, למה דין מחש על דעתי ומיתרה מזלה, הכוונה היא כזאת, אל תעשה דבר כזה, מכיוון שיכול להיות זה סימן רע, יצטער את עצמו, ובגלל הצער שלו, יהיה רע מזלו. אמרת הגמרא, אמר רבי אשתא דאמר סימן המילתא, אחרי שאתה רואה מכאן שהסימן זה דבר משמעותי, אמרת מה יהיה רגיל איניש, יהיה רגיל בן אדם למיכל, ויש גרסה שאומרת למיכזה, כך מביא אשתא מקובצת, למיכל, רישא, אתה בראש שנה לאכול קרה, קרה זה דלת ורוביה זה רוביה כאשר אנחנו יודעים, קרתה וסילקה ותמרה. מסביר הזה רשי, כי הדברים האלה כולם גדלים מהר וגם כן מתוקים. הרבנו גרשם אומר שסתם, הוא מתייחס רק על הנקודה הזאת שגדלים מהר, מתפתחים מהר. אמר לרמשה של לבני, כי באיתו למזה למגמר כמי רבחון, אם אתם רוצים ללכת ללמוד לפני הרב שלכם, גרוסו מעיקר המתניתין. קודם כל תלמדו את המשניות טוב, והדרעולו כמי רבחון. ואחר כך תשבו, תבואו לפני הרב שלכם. וכי יתביתו כמי רבחון, ושאתם יושבים מול הרב שלכם, חזו לפומי דרבחון, תסתכלו על הפה של הרב שלכם, שנאמר, והיו עיניך רואות את מוריך. אגב, מי מלמד אותך? זה הפה שלו מלמד אותך. לכן תסתכל על הפה שלו. אמרת, מה, וכי גריסיתו שמעתה, אבל כשאתם גורסים את השמועה, גרוסו על מיה. תגרסו את זה על מים. והגרסה ששתם קובצת, על גבי נהרה דמיה. הגבי נהר. כי איך דמשכם מיה? כי כמו שנמשכים המים, תמשוך שמועתכם, השמועות שלכם תימשך הלאה והלאה, ויהיה לכם הברכה בזה. אומרת הגמרא, הקלקלי דמטה מחסיה. הכוונה היא כזאת, כשאתה רוצה לגור, עדיף לגור לך, הקלקלי דמטה מחסיה. קלקלי, הכוונה, זה מקום של ההשפטות של מטה מחסיה. מסביר הזה רשי באוריות, שבמטה מחסיה הם היו אותם בדרך חכמים רואים להוראה, ולכן ראוי לגור שם אפילו במקום של השפעה, ולא אף דנד פומבדיטה, ואל תגורו במקום של אף דנד, הכוונה ארמונות של פומבדיטה. למה? זה מקום של ליסטים, כמו שהגמרא אומרת בחולין דף כ"ז, שברגע שליווה אותך אחד מפומבדיטה, תדע לך, תחליף את המקום השינה שלך, למה? כי יודע אף אתה יושן, ירצה לשדוד אותך. אז קיצר, עדיף לדוגו בהשפעה במקום של תלמידי חכמים, מאשר לגור במקום שיש שם עמי ארצות. תו גילדנה סריה למיכל, אומרת הגמרא, עדיף לאכול דק קטן ומסריח. אומרת הגמרא, למה? כי הגמרא מועד קטן דף י' אומרת שדג, מתי הוא הכי משובח? לקראת זה שהוא מתחיל להתקלקל, לפני כן זה הזמן הכי משובח שלו. זאת אומרת, לא שהוא טרי-טרי, לא שהוא מתקלקל, שהוא כבר קצת מתיישן לפני שהוא מגיע לקלקול, זה הכי טוב. אבל מקוטחה דרה מקיף, או מקוטח, שקוטח יכול לשבור סלעים. למה? מכיוון שבמקרה כזה, במקרה כזה זה פחות בריא, תקרא לזה ככה. כתוב, ותתפלל חנה ותאמר, עלץ ליבי בהשם, רבה קרני בהשם. חנה שהתפללה, אחרי שנולד לה את שמואל, היא אמרה, עלץ ליבי בהשם, רמה קרני בהשם. מרנה קרני, הכוונה, גבה קרני. אומרת הגמרא, בוא נראה. רמה קרני ולא רמה פחי. הכוונה היא אמרה, מי מצליח דווקא מי שנמשך בקרן ולא מי שנמשך בפח. דוד ושלמה שנמשכו בקרן נמשכה מחותם. הרי דוד ושלמה נמשכו בקרן נמשכה מחותם, ויש לנו מחות בדוד, עד המשיח. שאול ויהו שנמשכו מן הפח לא נמשכה מחותם. שאול ויהו בנמשי שנמשכה מחותם, אז נמשכו מן הפח לא נמשכה מחותם. אף על פי שבעצם יהו בנמשי נמשך רק בשמן הפרסמון. שאול נמשך בפח, אבל נמשך בשמן המשחה.
ראינו במשנה המפתם את הקטורת, גם כן חייב כרת. תנו רבנן אומרת הגמרא המפתם את הקטורת, ללמד בה או למוסרה לציבור פטור, להריח בה חייב. הכוונה, מי שמפתם את הקטורת כדי ללמד, עד עכשיו דיברנו לגבי מפתם את השמן, עכשיו אנחנו עוברים לקטורת. מפתם את הקטורת ללמד בה או למוסרה לציבור פטור, להריח בה חייב. והמריח בה פטור אל השמעל. עכשיו ככה, אם בן אדם הלך והריח בקטורת של בית המקדש, לא בקטורת שהוא פיתם, אז הוא חייב, הוא פטור, אלא אומרת הגמרא, והמריח בה פטור, אלא שמעל. היה כאן מעילה. אומרת הגמרא, רגע, הוא פטור וחייב מעילה, ומי יקה מעילה בריח? שואלת הגמרא, וכי יש מעילה בריח שאתה רוצה להגיד לי שמעל? והאמר רבי שמעון בן פזי, אמר רבי יוחנן, לא ראשון בלוי משום ברק וכפרה, כל ומראה וריח אין בהם משום מעילה. אומרת הגמרא, הרי אנחנו רואים שריח אין בזה מעילה, אז איך אתה רוצה להגיד לי שמעל? אומרת הגמרא, ריח אחר שתעלה תמרתו, אין בו משום מעילה. אומרת הגמרא, ריח אחרי שכבר עלה תמרתו, אחרי שכבר נגמר העבודה שלו, אז אין בזה משום מעילה. ומה שאני אמרתי שיש מעילה, עוד לפני שעלה תמרתו. למה? שהרי אין לך דבר אחר שנעשה מצוותו, מועלים בו. שהרי כל דבר שנגמר המצווה שלו, אז אין בזה מעילה. אבל הריח לפני שנגמר, יש בזה משום מעילה. אומרת הגמרא, למה לא? למה אתה רוצה להגיד לי שאין לך דבר שנעשה מצוותו ומועלים בו, שאפשר למעול בו? והרי תרומת הדשן נעשה מצוותה ומועלים בה. הרי תרומת הדשן, אחרי שנעשת מצוותה, אנחנו מועלים בזה. למה? כתוב ושמו שם, שמשמע שם תהיה גניזתו, ואסור להשתמש בזה, אסור לגוע בזה. אומרת הגמרא, משום דעה בתרומת הדשן ובגדי כהונה שתי כתובים בהם כאחד, וכל שתי כתובים בהם כאחד, אין מלמדים. הכוונה היא כזאת, נכון? באמת, אין לך באמת דבר שנעשה מצוותו, אבל יש יוצאים מן הכלל. ואיפה יוצאים מן הכלל? גם כן תרומת הדשן. אבל אם היית לומד תרומת הדשן לבד, אז היית לומד במניין אב שכל דבר שנעשה מצוותו, כן אפשר למעול בזה. אבל תרומת הדשן ובגדי כהונה, ובגדי כהונה, שבגדי כהונה גם כן יש בהם מעילה, גם כן אחר שנעשה מצוותם, ובזה, מכיוון זה ששתי כתובים בהם כאחד, אי אפשר ללמוד מהם. זאת אומרת ככה. כשהתורה רוצה ללמוד לנו, לומדת לנו, כותבת לנו דבר אחד, ולומדת בבניין אב את כל שאר הדברים. אז אם היה כתוב בדבר אחד, שאפילו לאחר שנעשה מצוותו מועלים בו, אז היית לומד לכל התורה כולה. כל דבר שדומה לו כמובן. אבל אחרי שיש שתי דברים, זה כבר שתי כתובים בהם כאחד, אז אם ככה, אם אתה לוקח דבר אחד, היית מלמד את הכל. למה כתבת שתיים? כדי להגיד לך דווקא את השתיים האלה, יש בזה מעילה אחרי שנעשה מצוותו. וכל שאר הדברים, אין בזה מעילה. שואלת הגמרא, הניחא לרבנן. זה טוב, אבל איבדי רבנן שסוברים שיש מעילה בבגדי כהונה שצריך לגנוז אותם ויש בזה מעילה. אלא לרב דוסא מאיקא למימר. אבל איבדי רב דוסא שלא נעשה מצוותם שלגבי בגדי כהונה, אז לכן יכול להיות שיש בזה מעילה, אבל עדיין לא נגמר העבודה שלו. או שלא נעשה מצוותו עדיין. דתניא ברייתא אומרת, והיא ניחם שם. שם זה מדובר שם שבגבי אהרון שגומר את בגדי הכהונה של יום הכיפורים, כתוב, ובא אהרון אל מועל מועד, ופשט בגדי הבד אשר לבש בבואו אל הקדוש, והיא ניחם שם. מלמד שטעונים גניזה, זה טענה כמה סוף וטעוני גניזה. אז זאת אומרת, צריך לגנוז אותם, ואסור ליהנות מהם. אם נהנת, אתה חייב, קורבן מעילה. אומרת הגמרא, ומה תלמוד לומר, והיא ניחם שם? למה צריך לכתוב, והיא ניחם שם, שלא ישתמש בהם ביום כיפורים אחר? סליחה, רב דוסא, אני דילקתי על שורה, רב דוסא אומר כשרים הם לכהן אדיוט. בא רב דוסא ואומר שזה קשר לכהן אדיוט. הכוונה היא שכהן אדיוט הוא יכול כן להשתמש בהם, אבל עדיין יש בזה שימוש. אומרת הגמרא, ומה תלמוד לומר והניחם שם? אם כן, למה כתוב והניחם שם? אם זה עדיין ראוי לכהן אדיוט, שלא ישתמש בהם ביום כיפורים אחר. הכוונה שכהן גדול לא ישתמש בזה ביום כיפורים אחר. אומרת הגמרא, אז אם כן, אתה רואה לי מכאן שאלי בדי רב דוסא. אז אתה רואה, יש לנו רק דבר אחד שנעשה מצוותו ומועלים בו עדיין אחרי זה. כי לגבי בגדי כהונה, עדיין לא נגמר מצוותו. אומרת הגמרא, אז אני ודרב דוסא, איפה יש שתי כתובים בהם כאחד? משום דעה ותרומת הדשן ועגלה רופא שתי כתובים בהם כאחד, וכל שתי כתובים בהם כאחד, אין מלמדים. הכוונה מכיוון שיש לנו גם כן תרומת הדשן וגם עגלה רופא, הם שתי כתובים בהם כאחד, וכל שתי כתובים בהם כאחד, אין מלמדים. אומרת הגמרא, תרומת הדשן, מה? מאיפה יודעים שתרומת הדשן יש בזה מעילה אפילו לאחר שנעשה מצוותו? דתניא ברייתא אומרת, ושמו אצל המזבח. עכשיו, אנחנו מתחילים לדבר גם תרומת הדשן וגם עגלה ערופה. לגבי תרומת הדשן נאמר
שבשמו אצל המזבח. זאת אומרת, הדשן כל בוקר הכהן היה עולה על המזבח, לוקח מהדשן שיש על המזבח בתפוח, יורד בחזרה, חוזר 11 אמה ומניח את זה שמה, ושמו אצל המזבח. מלמד שטעונים גניזה, אז רואים שטעונים גניזה ועדיין יש בזה מעילה, עדיין הוא צריך לגנוז את זה ואסור לנות ממנו. עגלה ערופה, מה היא מאיפה? מה לומדים עגלה ערופה? דתניא הברייתא אומרת, וערפו שם את העגלה בנחל. אומרת הגמרא, ומה שנאמר, וערשו שם את העגבן בנחל, אז כאן בסוגריים הוא אומר, מלמד שטעונים גניזה, אבל הגרסה זה, זה אומרת הגמרא, שם תהיה קבורתם. הכוונה צריכים לקבור את זה ולהשאיר את זה כמו, שהוא ואסור לנות מזה. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן שיש כאן שתי כתובי מהם כאחד, גם עלי בדי רבנן. לא, עלי בדי רבנן, שלוש כתובי מהם כאחד. למה? יש לך תומת הדשן, בגדי כהונה של כהן גדול ביום הכיפורים, וגם כן עגלה ערופה. ועלי בדי רבדוסה, רק שתי כתובי מהם כאחד. שואלת הגמרא, עכשיו לפי שיטת רבדוסה שיש רק שתי כתובים, ולמען דאמר שתי כתובי מהם כאחד מלמדים. יש מחלוקת במסכת קידושין. לגבי כל מצוות האב על הבן, זאת אומרת, בדף למדה אלף שמה, האם שתי כתובים בהם כאחד מלמדים או לא? אבל לפי כולה על מה, שלא כתובים בהם כאחד, ודאי שאין מלמדים. אומרת הגמרא, אחא ודאי אין מלמדים. למה? משום דהא ותרי מיעוטא בתרומתא, בתרומת הדשן ובעגלה ערופה, התורה הדגישה דווקא הם, יש בזה מעילה לאחר מכן, שצריכים שאסור בענה ולא דבר אחר. כתוב בתרומת הדשן כתיב ושמו, הדין אין מידי אחרין אלו. הוא כתב ושמו, שם אותו, דווקא אותו ולא משהו אחר. ובעגלה ערופה כתיב, הערופה היא הערופה, הערופה אין מידי אחרין אלו. דווקא הערופה היא אסורה בענה. כל משהו אחר, אחרי שנעשה מצוותו, לא אסור בענה. ולכן, אז אנחנו אומרים שאין דרך הדבר שנעשה מצוותו, זה בקטורת, לאחר שכבר השתמשת בזה, אחרי שעלה תמרתו, אז כבר אי אפשר למעול בזה. אומרת הגמרא תנו רבנן, פתאום הקטורת קיצן. זה מה שכתוב כאן באות כף. הצורי והציפורן והחלבנה והלבונה משקל 70 של 70 מנה. צורי, ציפורן, חלבנה והלבונה, כל אחד משקל של 70-70 מנה. מור וקציעה ושלבולת נרד וחרקום, משקל 16-16 מנה. הקוש 12, כילופה 3, כינמון 9. נכון? עכשיו, כל אלה זה 11 סמנים. עוד פעם, יש לנו צורי, ציפורן, חלבנה והלבונה, מור וקציעה, שלבולת נרד וחרקום, ואז קוש 12, כילופה 3, כינמון 9, זה 11. עכשיו יש לך בורית קרשינה, אנחנו נראה שיש 9 קבים. בורית קרשינה וכל מה שנראה, ויין קפריסין כמו שנראה לקמן, זה לא חלק מסממני הקטורת, אלא זה בא לתקן את הציפורן, כמו שנראה, זה בא לסדר משהו שם. זה בא להכין אותם בורית קרשינה של 9 קבים, יין קפריסין סעין תלת וקבין תלתה. לגבי יין קפריסין צריך לקרוא 3 סעין ו3 קבים. אם אין לו יין קפריסין, מביא חמה חיבה ערתיק. מלח סדומית רובע, מעלה עשן כלשהו, מלח סדומית רובע, הכוונה רובע הקו, ומעלה עשן כלשהו, יש איזה מין עשב שנקרא מעלה עשן, אותו מביאים כלשהו בשביל לשים אותו שם על גבי המזבח. אגב, אנחנו נראה בעזרת השם שכל, מה? לגבי הקטורת, אבל נראה שכל סמני הקטורת הם מעלה עשן, אבל המעלה עשן הוא מוסיף ועושה את זה תוספת. רבי נתן אומר, אף כיפת הירדן כלשהו, גם כיפת הירדן צריך את זה כלשהו. ואם נתן בה דבש פסלה, אומרת הגמרא, אם נתן בה דבש פסלה ונראה לכמן למה, ואם חסר כל מכל סמניה, חייב מיטה. אם היה חסר אחד מכל 11 סמנים, אז חייב מיטה. אומרת הגמרא, רבי שמעון אומר, הצורי, מה זה הצורי? אין על השרף הנוטף מעצי הכתף. זה סוג של עץ, עץ כתף, לא יודע מה זה. כאן רש"י אומר לנו, עצי הכתף זה סוג של עץ שיש בשרף שיוצא ממנו. בסדר? אומרת הגמרא, בורית קרשינה ששפין בה את הציפורן. בורית קרשינה זה לא חלק מהסממנים, אלא לוקחים אותה ומשפשפים בזה את הציפורן, כדי שתהיה נאה. ולכן רש"י אומר, בורית זה סבון. קרשינה זה מגיע מאותו מקום. בסדר? אז עכשיו, אותו לוקחים את הציפורן ושפים אותו כשתהיה נאה. אין קפסין שורים באותו הציפורן. כדי שתהיה עזה, הכוונה, כשתהיה עזה, הכוונה שיהיה לה ריח חזק שיוצא ממנה. אז אתה שם איזה יין קפריסין, זה משחרר לזה את הריח. אומרת הגמרא, והלא מרגליים יפין לה. הרי מרגליים טובים כדי לשבח אותה יותר, אלא שהם מכניסים מרגליים במקדש בני הכבוד. הכוונה היא מכיוון שאתה עושה את הקטורת בתוך בית המקדש, אז אתה לא יכול להכניס מרגליים במקדש בני הכבוד. אומרת הגמרא מסייע לרבי יוסי בר חנינא, אומרת הגמרא זה ראיה לרבי יוסי בר חנינא, שאמר קודש היא, קודש תהיה לכם. נאמר לגבי הקטורת על בשר, זאת אומרת, לא, שמה נאמר לגבי השמן המשחה.
אבל משמן המשחה למדנו גזרה שווה משמן המשחה לקטורת. ולגבי שמן המשחה נאמר קודש היא קודש תהיה לכם. אומרת גם הכל מעשה לא יהיה לה במקדש. זאת אומרת, אז שהכל מעשים שלה רק יהיו במקדש. אז אם כן התורה למכאן, שצריך לעשות זה בתוך בית המקדש, ולכן אי אפשר להכניס מהרגליים במקדש, במי הכבוד. אומרת הגמרא, מקשה הגמרא מיתי, ואומרת הגמרא, בוא אני אביא לך ראיה שאפשר לעשות את הקטורת אפילו שלא בבית המקדש. כתוב ככה, המקדיש נכסיו. אנחנו נראה את זה בעזרת השם, ראינו את זה בשקלים פרק ד' בשנבה, ראינו את זה גם כן בדף ג' עמוד ב', אנחנו נראה את זה עוד פעם אחד. המקדיש נכסיו, והיו בדברים הראויים לקורבנות הציבור, אם יש לנו כל מיני דברים שרואים לקורבנות הציבור, אם נתנו לאומנים בשכרם. את אותם דברים תיתן את זה לאומנים בשכרם. שואלת הגמרא, רגע, מה זה דברים הראויים לקורבנות הציבור? הנו דברים הראויים, מה עינינו? מה זה הדברים האלה שרואים לקורבנות הציבור? אי בהמה וחיה, תנה לי. אם תרצה להגיד לי לגבי בהמה וחיה, נראה את זה לכמן בזאת. זה נאמר משנה אחת אחרי זה, שדיבר לגבי בהמה וחיה, שלגבי בהמות, אגב, חיה זה לאו דווקא, הוא גרס את זה כאן, אבל לגבי בהמה, אז אנחנו כבר למדנו, הבאנו מחלוקת רבי אלעזר ורבי יהושע, מה תעשה עם הבהמות, האם תקריב אותם עולות, או תמכור אותם לצורכי עולות, והכסף ילך לבדק הבית. אתם זוכרים שלמדנו את זה. אומרת הגמרא, אי ינות שמנים וסלטות, תנא לה, אם תגבי ינות ושמן וסולד, גם את זה יש מצווה מפורשת שאומרת את זה. אלא לאו, מה הכוונה, דברים הראויים לקורבנות, הכוונה קטורת. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן שיכול להיות שבן אדם הקדיש נכסיו, והיה בזה קטורת, איפה עושה את הקטורת? הוא עושה את הקטורת מחוץ לבית המקדש, לא עושה את זה בבית המקדש. אומרת הגמרא, אם כן, קושיה, מה אתה אומר לי שדווקא את הקטורת צריך לעשות קודש, היא קודש תהיה לכם? הרי אתה רואה למכאן שבן אדם שמקדיש מחוץ לבית המקדש, מביאים את הקטורת פנימה, אז אתה רואה שאפשר לעשות זה מחוץ לבית המקדש? אמר רבו שעיה, באותם הניתנים לאומנים בשכרן. אומר, לא. לא מדובר כאן לגבי בן אדם שנתן תרומה לבית המקדש, שהקדיש נכסיו, והוא מחוץ לבית המקדש. לא, מדובר כאן לגבי אומן שהקדיש את זה. מה הכוונה לגבי אומן שהקדיש את זה? אומרת הגמרא, דתניא. הביתה אומרת, מותר הקטורת מה היו עושים בה. עכשיו, כשנגמר, אנחנו יודעים שנגמר, נראה לכמן בעזרת השם, שהקטורת הוא 368 מנים. 365 כמני התחמה, הוא 3 מנים יתרים שמכניס כהן גדול ונותן למלחפנה ביום הכיפורים. אז כמה זה ביום הכיפורים? הוא לוקח חצי מנה, מקסימום. אז נשאר לך עוד 2.5 מנים. כל אלה היו מתווספים, ופעם ב-70 שנה, היו מתווספים ומוסיפים אותם. עכשיו, מה אתה עושה במותר הקטורת? מותר הקטורת אתה הולך ונותן את זה לאומנים בשכרם. מגיע אומן, אתה נותן את זה בשכרו. ולוקחים אותה מתרומה חדשה. אחר כך קונים את זה מהאומנים מתרומה חדשה. אומר רש"י שבכל שנה ושנה נשאר מאותם 3 מנים יתרים שכהן גדול מכניס ולא היה מקטיר, אלא מלוך אופנה, ונשאר המותר. ואותו מותר לא יראו לשנה הבאה, מניסן ואילה, ונשאר עוד שנה תרומה שקלים. לכן אמרה התורה, חדש והווה קורבן מתרומה חדשה. לכן מה אנחנו עושים? לוקחים אותה, קונים אותה מתרומה חדשה. אומרת הגמרא, מה תקבלו לרב יוסף? בכולו מותרות תני, חוזרים ולוקחים אותה מתרומה חדשה, ואחל לא תני? הגמרא אומרת, רגע, הרי אנחנו אומרים, הרי מי זה שאתה אומר שבכל המותרות שניתנים לאומנים, חוזרים ולוקחים אותה מתרומה חדשה, אז עכשיו אנחנו לא אמרנו, וכאן לא כתבנו את זה. משמע מכאן, שלא מדובר כאן לגבי קטורת גמורה. הכוונה היא כזאת. הכוונה. אתה אומר לי שלוקחים את זה ממותר הקטורת, אבל בברייתא כתוב, הרועד לקומן הציבור, ינתנו לאומנים בשכרם. מה זה הוא נתנו? ואתה אומר לי, ולא כתוב שמה, שאנחנו נותנים את זה לאומנים, ואחר כך קונים את זה מתרומה חדשה, לוקחים אותם לתרומה חדשה. אומרת הגמרא, זה, מה תקיף לרבי יוסף עוד הפעם, מה בכולו מותרות תני? חוזרים ולוקחים אותה מתרומה חדשה. הרי לגבי כל המטרות שאנחנו אמרנו, אז כתוב חוזרים ולוקחים מתרומה חדשה. ואחר, ובמשנה הזאת שאנחנו אומרים שנותנים את זה לאומנים, לא תעני, לא כתוב שלוקחים אותה מתרומה חדשה. משאירים את זה אצלם משמע מכאן. אלא אמר רבי יוסף באחד מיסים, מנה הקטורת. הכוונה, אלא רבי יוסף מדומר כאן, שמה זה הכוונה ראויים? הכוונה באחד מסימני הקטורת, ולא הקטורת הפתומה מצד עצמה. זאת אומרת ככה, בהתחלה רצית להגיד לי שמדובר כאן, שאתה מוכר את הסממנים להם, ואתה קונה את זה בחזרה, ואותו בן אדם שאתה קונה את זה ממנו בחזרה, לפני שקנית את זה בחזרה, הוא הקדיש את זה לבית המקדש. וזה נשאר בבית המקדש, פיתמו את זה בבית המקדש, והשאירו אותו אומן. עכשיו אתה יכול, לא יכול להגיד את זה, מכיוון שאנחנו אמרנו, שלא ראינו שכתוב שקונים את זה מתרומה חדשה, משמע מכאן שמשאירים את זה, ונראה לכמן למה משאירים את זה, ולחלק מה אומרת, אלא מדובר כאן
שכל דבר שרואים לקורבנות ציבור, שבן אדם הזה הקדיש את נכסיו, מדובר כשהוא הקדיש רק סימן אחד מסבב מנה הקטורת. אומרת הגמרא, תנו רבנן, קטורת הייתה נעשית שסח מנה, 375, 8 מנים. 375 כמנהגי דימות החמה, כמניין דימות החמה, יש כאן גרסה של שיטה גרובצת. שלושה מנים יתרים, עכשיו, אחרי 375, יש לך עוד שלושה מנים שנשארו לך, שמהם מכניס כהן גדול, מלוך חופנה ביום הכיפורים, לוקח, מכניס, והשאר, מה תעשה עם כל השאר? ניתנת לאומנים בשכרה. נותנים את זה לאומנים בשכרה, והגמרא מסבירה. כדי תנא, כמו שהברייתא אומרת, מותר הקטורת, מה עושים בה? מפרישים שכר האומנים. מה שנשאר מהקטורת, מה אתה עושה? אתה הרי צריך לתת שכר לאומנים שמתקנים את בית המקדש או קודש הקודשים, מפריש שכר. ואז לוקח את הקטורת הזאת, כי זה קטורת ששנה שעברה, אתה לא יכול להשתמש בזה שנה הבאה, אז להשתמש בזה, אז מחללים אותה על מאות האומנים. אתה לוקח את הכסף של האומנים, מחלל את הקטורת על הכסף, וכאילו הקטורת יוצא לחולין, והכסף חוזר בחזרה להקדש, ונותנים אותם לאומנים בשכרם. ואז חוזרים ולוקחים אותם מתרומת הלשכה, ואז חוזרים ולוקחים אותם ביחד מתרומת הלשכה. והגמרא מסבירה. תנו רבנן, נותר הקטורת אחד ל-60 או ל-70 שנה, היו מפתמין אותן לחצאים. הכוונה היא כזאת. מה שנשארנו בקטורת, הרי נשאר לנו שלושה מנים יתרים, שמהם נכנס כהן גדול. איך הוא היה לוקח את זה? מלוך חופניו. כהן גדול היה עם ידיים גדולות, יש כאלה עם ידיים קטנות, אז לכן נשאר לך הרבה מותרים. אז מה היו עושים? אחד ל-60 או ל-70 שנה, אז היו עושים ככה, הרי אתה צריך לפתן לעשות קטורת כל שנה 368 מנים. אבל כשאתה שומר עכשיו את הקטורת הזאת בצד, נשאר לך 3 מנים, ועוד 2.5 מנים, ועוד 2.5 מנים. אחרי 70 או 60 שנה, תלוי לפי הגודל של הידיים של הכהנים גדולים, אז נשאר לך בערך חצי מהכמות. ואז כשאתה צריך לעשות לאותו שנה קטורת, אתה עושה רק חצי מהכמות של הקטורת. וזה אחד ל-60 או ל-70 שנה, היו מפתמים אותם לחצאים. לפי הכרחית שפיתם לחצאים חייב, דבר רב שם בן גמליאל. אומר רב שם בן גמליאל, כמו שראינו בדף הקודם, שלמה לגבי קטורת שאתה מפתם את זה אפילו חלק, זה חייב. ובכל אופן לגבי שמן המשחה, שאתה מפתם אותו חלק, אתה לא חייב, אתה מפתם אותו כולו. אומר, כי לגבי קטורת זה ראוי, אפילו שמפתם אותו חלק. למה? זה דבר רב שם בן גמליאל, שאמר משום מסגן, אבל שליש לרביע לא שמעתי. הכוונה היא כזאת, לא שמעתי שהיום משאירים את המותר 80 שנה או 90 שנה או 100 שנה, ואז זה לא חצי, יישאר כמות גדולה, ואז תפתם רק שליש לקטורת או רבע של לקטורת. זאת אומרת, שישאר הרבה פחות לפתם לעשות. וחכמים אומרים, לא צריך להכין את הקטורת מתחילת השנה לכל הזמן, לא, בכל יום מתקין במתכונתה. כל יום מכין את זה, מפתם את הקטורת, הכוונה מערבב את הסממנים של הקטורת כמו שצריך, הכוונה מנה. והיה מכניס, וזה היה מכניס את זה בפנים. אמרת הגמרא מסייע לרבה, זה מסייע לרבה דברי חכמים, דאמר רבה, שמה שרבה אמר, הקטורת שפיתמו לחצאים חייב, לא שמן המשחה. שמן המשחה שפיתמו לחצאים פטור, למה? כי אנחנו רק כמתכונתה, ככה צריך לעשות את זה. אבל לגבי קטורת שפיתמו לחצאים חייב, למה? מכיוון דכתיב, והקטורת אשר תעשה כל שתעשה. ואפשר דבר פס בשחרית, פס בין הארבעים. והרי כאן אפשר לייצר, לעשות כל יום ויום חדש, אפילו חצי מנה בבוקר וחצי מנה אחרי הצהריים, מה שצריך. אומרת הגמרא, תנו רבנן, מה היו עושים בקטורת? היו מחזירים אותה למכתשת פעמיים בשנה. היו מחזירים למכתשת פעמיים בשנה, למה? כדי לחדש את הריח שלה. עכשיו, חוץ מזה, בימות החמה, פזורה שלא תתפש, היו מפזרים את זה כדי שלא תתפש. בימות הגשמים צבורה כדי שלא תפוג ריחה. בימות הגשמים צוברים את זה כדי שלא יפוג הריח. וכשהוא שוחק, כשהוא היה שוחק את הסממנים, אומר, הדק הטב, הטב, הדק. דיבר אבא יוסי בן יוחנן. הוא צריך כל הזמן אומר, הדק הטב, הטב, הדק. מי היה אומר? או זה שעושה את זה, או הגבאי. זה שהיה אומר, אומר הדק, הממונה, היה אומר לשוחק. למה? נראה לכמה, מפני שהכל יפה לבסמים. והגמרא מסבירה. ושלוש בנים יתירים שמהם כהן גדול מכניס כמו לחופנה ביום הכיפורים, נותן אותנו לחטשת בערב ביום הכיפורים ושוחקן יפה יפה, כדי שתהיה דקה מן הדקה. הכוונה היא כזאת. השלושת הבנים שביום הכיפורים שם בזה במכתשת, כל השנה זה דקה, וזה דקה מן הדקה, כדי תניה דקה. מה תלמוד לומר? עכשיו, ככה, שם אני אמר שם, ולקח מלוא המחתג החלה אש, מאם המזבח מלפני השם, מלוא חופניו קטורת סמים דקה ויביא בית לפרוכת. שם מדובר לגבי העבודה של הכהן הגדול ביום הכיפורים. וכתוב שהקטורת סמים צריכה להיות דקה.
אומר, למה אתה צריך להגיד לנו שהקטורת עזה מדקה, והלא כבר נאמר, נאמר בסתם בקטורת, ושחקת ממנו הדק, כבר ממנו צריך להיות דק. מה תמוד לומר דקה? למה אתה צריך לכתוב דקה? כדי שתהיה דקה מן הדקה, לכן, פשחת ממנו הדק, זה הדק רגיל, וביום הכיפורים נאמר דקה, אתה מדקדק עוד יותר מזה. אמר מר, אומר מר, שהוא שוחק, אומר, הדק הטבע, טבע הדק. מסייע לרבי יוחנן. למדנו את זה קודם. זה מסייע לרבי יוחנן. שם רבי יוחנן, כשם שהדיבור על היין, ככה דיבור יפה לבסמים. כמו שהדיבור על היין, ככה דיבור יפה לבסמים. הכוונה היא כזאת, אנחנו יודעים שיין, גלי קול מזיקים לו. לכן יין צריך להיות במרתף אפל ושקט. למה? כשיש הרבה גלי קול, זה יכול לקלקל את היין. ולהפך, כשאתה מפתם בסמים, אתה מוציא גלי קול, גלי קול מוציאים את הריח חוצה. זה עוד יותר טוב. רש"י מביא לנו כאן דיבור על היין, שהוא מביא את הגמרא במסכת מנחות שאומר, זרק הגיד של שמרים, הגזבר הקיש, הגזבר הכחבנה היה מקיש בקנק, כדי לא לעשות רעש, שישאר שקט, כדי שהיין יהיה כמה שיותר משובח. אמר רבי יוחנן, 11 סימנים נאמרו למשה בסיני. יש לך 11 סימנים, הרי אנחנו יודעים, מצור הציפון, חבונה, אבונה, שזה הסימנים, איפה אתה יודע את זה? אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, 11 סמנים נאמר למשה בסיני. אמר רב הונא, מה יקרא? מאיפה לפסוק? כתוב, קח לך סמים. כמה זה סמים? תראי, זה שתיים. מיעוט סמים שתיים. סם זה אחד, סמים שתיים. נטף, עכשיו, אחרי שתיים, נטף, שחלת וחלבנה, אז זה עוד שלוש, זה חמישה. עוד הפעם נאמר סמים אחרים, אז אתה אומר, יש חמישה, אז עוד הפעם, חמש כנגד חמש, אז ביוצא עוד חמישה. העשרה, ולבד הזכה, 1, 11. הכוונה היא כזאת. בוא נחזור עוד הפעם. קח לך סמים זה שתיים. נטש, חלת וחלבנה, מיעוט סמים שתיים. נטף, חלת וחלבנה, זה יוצא חמש. כשאתה אומר סמים, זה כנגד הסמים האלה, זה חמש. והגמרא לכמה תשאל, למה הסמים הראשונה שתיים? גם הסמים השניים נגיד שזה שתיים. אבל לא, בינתיים אנחנו מבינים. אז קח לך סמים, נטף, חלת וחלבנה זה חמש. סמים, ואז ולבונה דקה זה 11. יוצא חמש ועוד חמש זה 10, ולבונה זקה זה 11. ואם הסמים כלל, עכשיו הגמרא אומרת, מי אמר לך? אולי אני אגיד לך ככה. נעשה כלל ופרט וכלל. וכל כלל ופרט וכלל, אי אתה דן אלא כאין הפרט, כמו שאנחנו למדנו. אומרת הגמרא, ואם הסמים כלל. אולי לא נגיד 2, 3, 10, 11, לא. כסמים זה כלל. תיקח כל הסמים שאתה רוצה. נטף, שחלת וחלבנה, פרט, דווקא את אלה. סמים חזר וכלל. וכשאני אומר סמים עוד פעם חזר וכלל, אם כן, כלל ופרט וכלל, אתה יודע להלכן הפרט. כשאני לומד כלל ופרט וכלל, אנחנו לומדים כל דבר שדומה לפרט. ואז אנחנו לומדים מה הפרט מפורש, דבר שכיתר ועולה. וריחון עודף, הכוונה דווקא שמכתיר ועולה, שעולה ישר, וריחון עודף שלא ריח טוב, אף כל דבר שכיתר ועולה ריחון עודף. אומרת הגמרא, ואז תלמד לגבי זה, רק כל דבר שמכתיר וריחון עודף, ואז מלא תוציא את מי שלא, מהכלל ופרט, מי שלא, רחון עודף לדוגמה, שאין לו ריח טוב, כמו חלבנה כמו שנראה, לא, חלבנה כתוב זה בפירוש. החליטים הם כן לכתוב קרא חד פרטה, אומרת הגמרא אין הכי נמי. אם באמת אנחנו אומרים כלל ופרט וכלל, דרך אגב אנחנו, סליחה, כן לומדים כלל ופרט וכלל, אבל אנחנו לומדים כלל ופרט וכלל, אבל גם צריכים ללמוד כדי לספור אותם, הצורי, סמים ולבונה זכה, זאת אומרת, קח לך סמים, נטף, סמים זה שתיים, נטף, שחלת חלבנה, ואז אנחנו עוד פעם שמים, ואז עושים את זה 11. מה אנחנו אומרים? דבר ראשון, אנחנו כן עושים את זה כלל ופרט וכלל, כמו שנראה לכמן בעזרת השם. אומרת הגמרא, אבל לא רק, יש לנו כלל ופרט וכלל, חוץ מזה אנחנו הוספנו עוד סממנים. אומרת הגמרא, אם כן, אם אתה רוצה ללמוד רק כלל ופרט וכלל, לכתוב חד פרטה, שהתורה תכתוב רק פרט אחד. אומרת הגמרא, לאי. לא, לא, לא. באמת, מי צריך את כל הפרטים. די כתב נטף אם היינו כותבים נטף, מין אילן אין אבל גידולי קרקע לא. הייתי אומר נטף זה רק מין אילן. זה הרי נוטף מהאילן, אבל גידולי קרקע לא. משום אחרי כתב ושחלת, שזה גידולי קרקע. והיא כתב שחלת אבל מגידולי קרקע אין, אבל מין אילן לא. אימא לא, משום אחרי כתב נטף. אומרת הגמרא, וחל בינה מצד עצמו, צריך את זה לגופי אתה, מפני שריחה רע. חל בינה אתה צריך לכתוב את זה, כי זה ריחה רע. אז במקרה כזה, אתה לומד את זה מכלל ופרט וכלל, ומכיוון שאנחנו לומדים את זה מפרט וכלל ופרט וכלל, מאיפה אתה יכול ללמוד לי את המספר של הסימנים? אומרת הגמרא, אם כן, מקח לך נפקה. הכוונה היא כזאת. יש לנו ככה, יש לנו שתי אפשרויות לעשות. קח לך,
בלי לכתוב סמים. קח לך, זה כל מה שאתה רוצה תיקח. עכשיו תגיד, קח לך נטף, ושחלת לך בינה, זה פרט. ועוד הפעם אתה אומר סמים, סמים, זה חזר וכלל. אז למה אתה צריך גם קח לך וגם סמים? יש לך שתי כללות פה. ברגע שיש שתי כללות, אז אחד בשביל ללמוד כלל ופרט וכלל. ועוד אחד כדי ללמוד סמים שתיים, והמספר שלוש זה להוסיף את זה לחמש, וסמים השנייה אתה עושה את זה עוד חמש. שואלת הגמרא, למה? ואם הסמים בטראי טריינינו כסמים קדמי, אולי נגיד שמה שכתוב סמים בסוף זה שתיים, כמו הסמים הראשונים. אומרת הגמרא, אם כן נכתוב סמים, סמים בעד דעדדי. אם כן, נכתוב ככה, קח לך סמים, סמים, נטף שחלת לך בינה. למה, לא, למה, למה כתבנו את זה בנפרד? ואז בתרחי נכתוב נטף ושחלת לך בינה. ולכן מזה שכתבנו סמים מצד אחד, סמים מצד שני, ונטף שחלת לך בינה באמצע, משמע כי אנחנו רצינו לספור את הסמים, נטף ושחלת לך בינה, זה חמש, והסמים השני כנגד לספור, זה עוד חמש. דרבי רבי שמואל תנא סמים כלל, נטף שחלת לך בינה פרט. סמים חזר וכלל. ולכן באמת לומדים את זה כלל ופרט וכלל לידן כדי פרט. מה הפרט מפורש דבר שכיתר ועולה, הכוונה שזה מתאמר ועולה למעלה. ורחון עודף, הכוונה שלו ריח טוב. אף כל דבר שכיתר ועולה ורחון עודף. שואלת הגמרא, או אינו אלא, כלל בכלל ראשון, ופרט בפרט ראשון. כאן הגמרא אומרת, כלל, הכוונה היא, נראה לכמן מה זה כלל בכלל ראשון ופרט בפרט ראשון. אז עכשיו שים לב, בוא נחזור בחזרה על, על דבר רבי שמואל. אומרת הגמרא, סמים זה כלל, נטף שחלת לך בינה פרט, סמים חזר וכלל, כלל ופרט וכלל לתגן לך פרט, אז דבר שכותר ועולה ורחון עודף. שואלת הגמרא עכשיו, מי כאן ולאבא אני לא מסביר כלום, כי הגמרא לכמה תסביר את זה. או אינו אלא כלל בכלל ראשון, ופרט בפרט ראשון. אולי נגיד זה כלל בכלל ראשון ופרט בפרט ראשון, יש לנו שתי דברים, דבר ראשון כלל בכלל ראשון, דבר שני פרט בפרט ראשון. מתרצת הברייתא, אמרת לאו. האין לך עליך לדין בלשון אחרון, אלא בלשון ראשון. הוא אומר, לא, אי אפשר לדון בלשון אחרון, רק בלשון ראשון. עכשיו צריך להסביר, דיברתי עכשיו טורקית ספרותית, נכון? עכשיו הגמרא מסבירה. אמר מור, או אין אלא כלל בכלל ראשון פרט בפרט ראשון, אמרת, לב ה, אין עליך לדון. מה הקושיה? מה זה, מה, מה הקושיה פה? אומרת, מה החקיקה שלי? כתוב, סמים בתראי, תרי, כי סמים קדמי, תרי. אומרת הגמרא, אולי תגיד לי שהסמים האחרונים, אנחנו אומרים זה חמישה סמים האחרונים, נכון? כי סמים זה שתיים. נטף שחלת לך בינה זה שלוש, זה חמש ביחד. והסמים השנייה זה עוד חמש, ביחד זה עשר. אומרת הגמרא, אז רצינו להגיד, זה מה שהכוונה, מה שאומר כלל ראשון, הכוונה שהסמים השניים, הכלל האחרון, יהיו שניים, כמו הסמים הראשונים. אומרת הגמרא, ו... אומרת הגמרא, כי זה מקדמי, טריין, ואז דרשני כדי שנין, ותראה כמו שתראה, שאם כן היינו אומרים סמים סמים, ואז אומרים את שלושת הסימנים האלה. ואם כן נכתוב רע, סמים סמים, נטף ושחלת לך בינה, אחרי זה. אז שלב ראשון גמרנו מה זה או אינו, אלא כלל בכלל ראשון. עכשיו מה הכוונה פרט בפרט ראשון, ומהי פרט בפרט ראשון? אומרת הגמרא, הכי קקה שלי, מיני אילנות ילפינן מנטף. הרי מנטף לומדים את זה מיני אילנות. גידולי קרקע ילפינן משחלת. ולפינמי מלבונה זקה, דאיתי, בוא נלמד גם כן מלבונה זקה, דאיתי בחצת, שאפשר ללמוד בזה רק דבר אחד, דנאיתי דבר שיכון עודף, אף פי שאני כותר ועולה, שנלמד שכמו שלבונה זקה, זה רכון עודף, אף על פי שאני כותר ועולה, אז אולי נגיד גם כן, זה הכוונה, פרט בפרט ראשון, נלמד מהפרט של לבונה זקה, שנוכל להוסיף עוד דברים שרחם נודף, רק אפילו שלא כותר ועולה. הדר אמר, אם כן נכתוב קרא ללבונה זקה, במציא, אם ככה היינו צריכים לכתוב את לבונה זקה בצד, הרי אנחנו אמרנו, קח לך סמים, נטף, שחלת לך לבונה, סמים, ולבונה זקה בסוף. אם היינו רוצים להגיד שהלבונה זקה יהיה כלול בכלל ופרט וכלל, היינו שמים את זה באמצע, ואז היינו לומדים שרק דבר שרחון עודף, אפילו אם לא מתאמר ועולה. למה? כי זה המחנה המשותף שביניהם. לכן שמנו לבונה זקה בחוץ הזה, כדי להגיד ממנו, הוא היחידי שרק רחון עודף ולא מתאמר ועולה. שואלת הגמרא, וטילף מיני. כאן באות יוטט הוא אומר, וטילף מיני. למה לא נלמד ממנו בכל אופן? אומרת הגמרא, סליחה, איקת ולבונה זקה, אני חזרת על השואל, במציא, אבנת, וטילף מיני. אומרת הגמרא, אז סליחה, סליחה. אז אמרנו, אם כן נכתוב כאן לבונה זקה, במציא, וטילף מיני, תלמד ממנו. באות הגמרא, לא.
אתה לא יכול ללמוד, לכתוב לבונה זכה באמצע וללמוד ממנו. איקת ולבונה זכה במציא, אבל הן 13. למה? כי תכתוב ככה, קח לך סמים, 2. נטש, חלת לחלבנה, לבונה זכה, זה יהיה 6. ותכתוב עוד פעם סמים, אז עוד פעם סמים, 6 ועוד 6, עוד זה 12. אנחנו רוצים 11, לא 12. אז לכן, באמת אני אגיד לך, בוא נלמד גם מלבונה זכה, שדבר שירחון עודף אף מי שלא מתאמר ועולה. אבל, מצד שני, למה אתה לא כותב את זה באמצע, כדי לעשות את זה בכלל לא פרט וכלל? כי אז ברגע שאנחנו נספור סמים, נטש, חלת חלבנה ולבונה זכה, יהיה לנו 6, תגיד עוד פעם סמים, זה 6 כפול 2. 6 כפול 2, זה יוצא 12, אנחנו רוצים 11. אומרת הגמרא לו, אם כן נכתוב קרא לבונה זכה במציאה, וחלבנה לבסוף, אז תסתוב לבונה זכה באמצע, וחלבנה לבסוף, כי חלבנה לא לומדים ממנו שום דבר, חלבנה רחורה זה רק חידוש מצד עצמו. אומרת הגמרא, יש לקיש אמר מגופה. אומר יש לקיש, שמאיפה לומדים שצריך דווקא לגבי כתורת, שצריך שזה יעלה למעלה, לא לומדים את זה כלל ופרט וכלל. אין החינמי באמת, יכלנו ללמוד את זה מלבונה זכה. אבל אומרת הגמרא, מגוף של הלשון של כתורת, מה לשון כתורת? דבר שכותר ועולה. כתורת זה הכוונה, דבר שמתאמר ועולה. אמר רב חנה בר ביזנא, אמר רב שמעון חסידא. כל תענית שאין בה מפושעי ישראל אינה תענית. ולהביא לנו ראיה, שכל תענית שאין בה, זה לא נקרא תענית, שחלבנה רחרה אומנה כתוב עם סמני הכתורת. הרי חלבנה רחרה, ובכל אופן התורה כתבה את זה עם סמני הכתורת. הבעיה אמר רחר, ואגודתו על ארץ יסודה. מסביר על זה רשי הקדוש, על הפסוק של ואגודתו על ארץ יסודה. הכוונה משמה שכולם צריכים ביחד, אז הקדוש ברוך הוא על ארץ יסודה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בואו נראה הלכה. שמן זית, עיקר ברכתו היא בורא פרי העץ, אלא שכשר שאותים שמן זית, כמות שהוא בלא תערובת של מינים אחרים, המחלישים את כוח השמן, הרי הוא מזיק לגוף האדם, ולכן הם מברכים על שתייתו כלל. הכוונה היא ככה, שמן זית, ברכה שלו בורא פרי העץ, הכוונה היא שהוא נמצא, יש לך תבשיל של שמן זית, שזה עיקר שמן זית, והוא מעורבב עם כל מיני דברים אחרים, אז אתה מברך בורא פרי העץ. אבל אם אתה שותה שמן זית לבד, מכיוון שזה מזיק, לא מברכים על זה כלל. אגב, אני לא יודע, ראיתי אנשים שותים שמן זית, אומרים זה מאוד בריא. לא יודע, הגמרא אומרת זה לא בריא. גם השוטה שמן זית לרפואה, כגון שחושש בגרונו והשמן מועיל לו, אין לו בך על השמן, משום שאין לו הנאה בשתייתו. אז שמן זה לא הנאה. השער הציון מביא לדעת הרמב״ם, השוטה שמן זית כמות שהוא מבח שהכל, עולם הפוסקים חולקים עליו וזה, וכף החיים עוד מביא דברי הרמב״ם, וכתב שאף הפי שהם פוסקים. כדעת הרמב״ם הזה, מכל מקום יש לפתור את שתיית השמן בדבר אחר. אם אפשר כדי לצאת ידי כל הדעות, ואם אין לו דבר אחר והוא צריך לשתות את השמש, לערר את הברכה בליבו. זאת אומרת, נכון שהרמב״ם צריך לברך, אבל אנחנו לא נוהגים כמו דעת הרמב״ם. בכל אופן צריך לחשוש לדעת הרמב״ם. להקת לקן יהיה בהגמה הבן אדם. לכן תמיד תאכל סוכריה ואחר כך תשתה שמן זית. שותה שמן זית שהוא מעורב במשקים אחרים, כגון שמן זית המעורב באניגרון, זה מי סילקה, אם הוא חושש בגרונו. והשמן רפואה או לא, השמן נחשב לעיקר בתערובת, הוא מברך עליו שתייתו בורא פרי העץ. זה כשהוא נמצא, הוא עיקר התערובת, הוא פותר בזה את שאר המשקים. ואפילו אם שאר המשקים אין עורב בתערובת, מכל מקום, כיוון שהשמן רפואה היא לא, הרי הוא נחשב לעיקר בתערובת, הוא מברך בורא פרי העץ, הוא פותר את שאר המשקים התפלים לו. אולם אדם שאינו חושש בגרונו ושותה התערובת זו, כיוון ששתיית התערובת אינו רפואה לו, אין השמן נחשב לעיקר, אלא שאר המשקים הם העיקר, הוא מברך את הברכה הראויה לשאר המשקים, הוא פותר בה את השמן. הכוונה היא כזאת. שאני, יש משקה שהתערובת שמן זית, אז תלוי. אם אתה רוצה, אתה חושש בגרונך, אז העיקר זה השמן זית, ואיך בורא פרי העץ. אבל אם אתה לא חושש בגרונך, אתה רוצה את הטעם של הדבר, אז כנראה שהסלק הוא יותר טוב, הוא יותר חשוב בזה, כי זה נותן את הטעם. מברכים את זה שהכל יהיה בדברו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.